כאשר מאבדים את החיות, השמחה, את החשק בעבודת השם, הדבר הראשון צריך לדעת שזה חלק מהדרך בכלל ובפרט של הדור שלנו. זה, יש לשון בחז"ל ימי אהבה וימי שנאה. הכוונה, ימי אהבה זה מרגישים מערת מוחין גדולה, מרגישים התעוררות בלב, ימי שנאה זה בחינת ימים שהכל חושך. היסוד, יש כמה יסודות בזה, יסוד אחד זה להחזיק מעמד, הכוונה, לא ללכת להיות בודיסטי בגלל שזה לא הולך לי בתפילה, זה דבר אחד. דבר נוסף זה לחשוב, לעשות שיחות חברים ולדבר עם השם בעניין של הרצונות. להגיד לקדוש ברוך הוא, אפילו שכרגע אני לא מרגיש ואני לא יכול, אבל אני רוצה לעבוד אותך. ולדעת שזה חלק גדול, מרכזי מאוד בניסיון של הדור שלנו, להחזיק מעמד בתקופות האלה. בסוף הכל חוזר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.